שלום לכולם, למי שצופה בנו, למי ששומע אותנו. אז היום בסטורי 555 בפודקאסט אנחנו נפגשים שוב, והיום אני אברי ברקת מראיין את דוקטור רוני כהן. רוני דוקטור לביוכימיה ומיקרוביולוגיה, ותכף תספר על עצמך עוד קצת. כיהן בתפקידים בכירים בעולם החדשנות, והיום הוא מנטור ומלווה גברים להתעוררות לעוצמה הגברית דרך מיניות, דרך מודעות וגבריות בריאה. אתה אבא לשלוש בנים, פרוד. אה, מה העניינים? מה שלומך, רוני? והוא גם חבר יקר, חשוב לי לציין. אברי, אהלן אברי, איזה כיף להיפגש איתך פה, חבר יקר. אני בטוב, מתרגש מזה שאנחנו ככה יוצאים לנו לשיח, שיח גברי משותף. בדיוק זה מה שנעשה, אנחנו הולכים להיות חצי שעה בשיח משותף, אנחנו עוסקים בהרבה דברים דומים, יש לנו ממשקים דומים, וכשבקשתי לבחור מישהו לראיין אותו, אז ממש חשבתי עליך, מעבר לזה שאני אוהב אותך ומעריך את פועלך בעולם, כיף לנו יש. ככה באמת לדבר. אז בוא נצלול קצת, ספר קצת עליך ועל פועליך בעולם. עליי ופועלי בעולם, זו שאלה כזאת גדולה. עברתי הרבה בחיי, במה אני עושה בחיים ובמי אני. אני אגיד קודם כל מי אני היום. היום בהגדרה שלי, אני מעורר גברים לתשוקת החיים. זה ההגדרה שהצלחתי למצוא לעצמי או, הכי ברורה, מעורר גברים לתשוקת החיים. אני אגיד שעשיתי הרבה שינויים בחיים שלי. הייתי 20 שנה בעולמות הביוטק כדוקטור למיקרוביולוגיה וביוכימיה. עדיין אני שומר על הדוקטור, כי גם בעולמות היום של המיניות ומה שאני עושה, שתכף נדבר על זה, אני מביא את המדען שאני. ובשנתיים האחרונות, לפני שנתיים, אני קורא לזה, מסרתי מפתחות מנכ"ל, וויתרתי על קריירה של 20 שנה מאוד ככה טובה ושמנמנה נקרא לה, כדי לעשות מה שבאמת מדויק לי, וללוות גברים בדרך. אז זה מה שאני עושה היום, ואני יכול להגיד קודם כל, שזה הגיע מתוך מסע חיים מאוד ארוך. מסע חיים שהתחיל מילדות מאוד, שהייתה צריכה לעבור החלמה וריפוי וחיבור לגבר, להחלים את הילד, להתחבר לגבר, לצאת מהארון גם בדרך, אחרי 20 ומשהו שנות נישואים לאישה מדהימה, בתהליך מדהים, תהליך שכולו וואו, מלא אהבה ושמירה על כל מה שבנינו, על בית, על זוגיות, על שלושה בנים מדהימים. ומתוך זה ממש לבנות את מי שאני. זה לקח הרבה שנים. ובתוך מסע הריפוי שלי עברתי הרבה מאוד הכשרות. מעצם הריפוי שלי דברים עניינו אותי. רציתי להיכנס עוד יותר לעולמות היוגה, עוד יותר לעולמות הטנטרה, לעולמות הקואוצ'ינג, לעולמות התזונה. אין סוף, אני אוהב ללמוד. כמו שאפשר להבין עם דוקטורט ופוסט-דוקטורט, כשסיימתי את האקדמיה, אז התחלתי ללמוד בעיקר את המקומות האלה, של ההתפתחות, של חיבור לגבריות, ובעיקר מיניות. מיניות זה הדבר שלי. אני אוהב להגיד שמה שאני עושה עם גברים בעצם, אני מחבר אותם להיות המאסטרים של המיניות שלהם. אני חושב שזאת כן, המילה הכי מדויקת. לא לנהל את המיניות ולא לשלוט במיניות, להיות המאסטר שלה. וכשאנחנו כגברים לומדים, מי כמוך יודע, להיות המאסטרים של המיניות שלנו, אנחנו בעצם נהפכים למאסטרים של החיים שלנו. כאילו, זה דרך מרתקת לראות איך גברים מתחברים לעוצמה כזאת חזקה, שהיא נמצאת לנו שם. תכלס, אני לא מתבייש להגיד, היא מתחילה מהאשכים שלנו, גברים יקרים. וממנה אנחנו בעצם יכולים לבנות חיים, להיות מחוברים, זה עוצמות מטורפות, ואני היום מתרגש לעשות את זה. אני כבר שנתיים בונה תהליכים עמוקים, אני עושה את זה כבר מעל עשור, אבל בשנתיים האחרונים זה מאוד מובנה. וזה מאוד חזק, ותהליכים עמוקים שמה שאני רואה בהם, הם ממש מכוותים אותנו מחדש. זה לכוות את הגבריות שלנו, את המיניות שלנו. זה לא לכוות רק במוח, המוח צריך בהחלט חיווט, אבל זה לכוות ממש ברבדים של גוף, של איזה הרגלי מיניות יש לנו, מה אנחנו יודעים עליה, מה לימדו אותנו, מה חינכו אותנו, כן? שתינו יודעים אני איפה ממש זה מסכים הכל עם כל מילה התחיל. שלך, אתה רואה, אני יושב ומקשיב מרותק,
מסכים איתך בכל מילה, וזה ממש מרתק לשמוע אותך. כן, תודה, תודה. מרגש. מרגש לשים את זה פתאום במילים ולסכם. כן. כן. אז מעולה, אז בוא תספר קצת איך התחיל המסע שלך בעצם. בוא נלך אחורה קצת, אה, 10-15 שנה אחורה. אה, כן, אפשר ללכת 10-15, הייתי אומר אפילו רגע 20, כי משהו כמו לפני 20 שנה אני הרגשתי שאני לא יכול יותר לחיות עם הסוד שחייתי איתו. אני לא ארחיב פה הרבה, אבל הגעתי מילדות מאוד מאוד לא טובה, מאוד מקטינה, מאוד משפילה, מאוד אלימה, וכגבר כזה גדלתי למי שגדלתי ועשיתי את מה שעשיתי מתוך רצון וחיבור מלא לבחירות שלי, אבל עדיין כל הרבה שנים היה איתי סוד, ובגיל 45 הוא כבר לא יכל להיות, לא בבטן, לא בגוף, לא בלב, וזה יצא, ושם התחיל מסע ריפוי ארוך, אבל אנחנו גם עוד מדברים בעצם על לפניו, היציאה מהארון, בעצם, כן, כן. שם התחיל המסע שלך בעצם אל המיניות הגברית הבריאה. נכון, אפילו התחיל כמה שנים קודם שמאוד שכנעתי את אשתי שניכנס לעולמות הטנטרה והמיניות ונלמד, אז כזוג מאוד התפתחנו, זה יצר קרקע מאוד דשנה כדי לצאת באמת לתהליך שלי, וכשיצאתי מהארון הזה הביא את זה באמת באהבה, זה לא היה תהליך קל, אבל זה נעשה, ועם השנים היה צריך להביא הרבה ריפוי לגוף, זה גם ריפוי לגוף הפיזי, זה גם הסכמה להיות מי שאני, והיום, כן, היום זה בשלמות מטורפת. רק בזכות השלמות הזאת, אני מרגיש שאני יכול להיות במקומות האלה של בואו, אני ממש רוצה להראות לכם איך זה אפשרי לחיות חיים מלאים וטובים. כן, אני ארשה לעצמי להגיד גם ברעיון הזה, גם מי שלא מכיר, אז גם אני עוסק במיניות גברית, וגם אני מתעסק במעגלי גברים, ומנחה ומטפל רגשי, בעיקר של גברים, ואני ממש מכיר את התחומים שאתה מדבר עליהם, וזה מרתק אותי עדיין לשמוע, והשלמות הזאת שאתה מדבר עליה, היא באמת חשובה לא רק למי שיוצא מהארון, גם למי שיוצא מהארון, שרוצה לחיות כבר ולא מתבייש כבר במיניות. זה מה שקרה לי בסופו של דבר לפני מדהים. 10 שנים בערך. גם אני יצאתי למסע, אני התגרשתי בסופו של דבר וחיפשתי קשר אחר, אה, ו- והשלמות הזאת היא מאוד מאוד חשובה באמת. ואני שואל, למה דווקא מיניות היא שער עבורך? Mm. אני קצת יודע מה התשובה, אבל בא לי שישמעו את זה במילים שלך. למה דווקא מיניות היא שער להתפתחות עבור גברים? כן, אני אגיד לך עוד משהו קטן על מה שאמרנו קודם, השלמות הזאת, כי היום איך שאני עובד ואיך שאני רואה את החיים שלי ושל גברים, זה פאזל מאוד מורכב. אנחנו פאזל תלת מימד, הרבה מאוד חלקים, והדרך שאני מלווה ועובד עם גברים זה להסתכל על כל חלקי הפאזל. זה לא רק איזשהו כדור שיפתור לי את הבעיה, זה לא רק תרגול נשימה, זה לא רק עוד סרטון באינסטגרם. זה פאזל ואנחנו מורכבים מאוד, וההסתכלות היא צריכה להיות מאוד הוליסטית על מי שאנחנו עושים, זה קודם כל. ו... סליחה, למה המיניות היא השער? כי תכלס זה היה הליבה של הדרך שלי, זה היה הליבה, זה מה שהחזיק אותי. מאז שאני זוכר את עצמי, אני הייתי מאוד מיני. זה סיפור שאני מספר, שאני לא אספר אותו פה, אבל כבר בכיתה א' היה גם לי אני, איזה... לא סתם אנחנו פה. לספר? מה? אה, שמכיתה א' חוויתי איזו חוויה בכיתה, בקטע לא מאוד נעים, אבל גם בסדר, אבל שהבהיר לי שכבר בכיתה א' הייתי מאוד עסוק במיניות שלי. היא מאוד העסיקה אותי. אבל כבחור וכגבר צעיר, היא בעצם ניהלה אותי. שזה מה שקורה להרבה גברים, שהמיניות מנהלת אותנו. זה ברור למה, זה אש עוצמתית, זה לפעמים טרפת. אנחנו לא יודעים מה לעשות עם האש הזאת, וגם אף אחד לא מלמד אותנו. זה הבאסה ממש. הכי גדולה בעולם הזה, שלא מלמדים אותנו מה לעשות איתה, ואז אנחנו פוגשים את זה בגיל 30, 40, 50, ומחפשים מה לעשות איתה.
ממש, אז ואני גדלתי עבורי, בבית דתי, אני רק אגיד על זה שאני גדלתי בבית דתי ככה לכל שומרי המסורת, שלא מדברים בכלל על מיניות, ואין הדרכה, בטח שאין הדרכה, ובדור שלנו גם לא היו יותר מדי ספרים וסרטי הדרכה. אני את הספר הראשון שלי על מיניות פגשתי בגיל 22 במזרח הרחוק. היום זה כבר בכל סטימצקי יש 20 ספרים כאלה, אבל אז כן, אז יש הרבה בורות, ש, שמה לעשות, בגלל שלא היה מידע זמין, ותמשיך, כן? כן, והעוד דבר, אברי, שאנחנו מתעסקים איתו הרבה, וכתבתי על זה פוסט מעניין השבוע, שאין לנו מקום לדבר על זה, לא רק שאין לנו מקום, גם לא נראה לנו כזה טריוויאלי שאני אחשב עכשיו עם חבורת גברים וידבר על המיניות שלנו, כן? זה נכון שזה הרבה יותר מפותח, מתפתח וחזק אצל נשים, ואצלנו הגברים בעשור האחרון, אנחנו רואים מה קורה בארץ, שאתה גם המוביל של המעגלי גברים וכאלה, אבל זה לא כזה מובן מאליו. לגבר להתיישב במעגל, לדבר על המיניות שלו, אולי על הזקפה שלו, אולי על הבגידות שלו, אולי על ה... מה זה, זה מפחיד, זה מפחיד. אני זוכר זה לפני 15 מכווץ. שנה, אני פחדתי, נכון. ואחרי זה כבר לא הפסקתי לדבר, וגם היום אנשים שמגיעים ואני עושה איתם איזה ראיון כזה או שיחת קבלה, אז מה, אני אצטרך לדבר? על מה אני צריך לדבר? ובסוף הם כל כך נהנים לדבר ומגלים את הקסם הזה של לפתוח את הלב ולשתף גם על נושאים אינטימיים כמו המיניות, לקבל שיקוף מאחרים, ללמוד על עצמם. זה באמת מתנה גדולה. הזכרת את המעגל לגברים, אז אני באמת מזמין כל אחד שבאמת אולי לא רוצה ללכת לטיפול עדיין, אז מעגלי גברים זה פתרון אדיר. גם לא חייב לדבר בסופו של דבר ולא חייב לשתף. ממש, יש להם כוח. אני רואה את זה עכשיו כהמסע מה שאני עושה נקרא מסע גברים חיים תשוקה, וזה 3 חודשים. וההבנה של איך ב-12 שבועות, כי זה תהליך, אנחנו נפגשים ואנחנו מעמיקים ואנחנו נפתחים, וגם מי שלא מדבר בהתחלה מדבר בהמשך, ויש משהו יש לזה כוח ריפואי מאוד חזק, לשבת בחברת דברים ורק להיות שם ולדבר, וגם אם הוא לא ידבר כמו שאתה אומר, הוא עובר תהליך מאוד חזק, אבל תכלס, כמו שאתה יודע, כולם בסוף מדברים, כי הם מרגישים שהמרחב הוא בטוח להם. והוא בדיוק. מכיל, והוא דיסקרטי, והוא מאפשר, שזה התפקיד שלנו המנחים, ואז זה קורה. וזה, בעיניי היום זה קסם. ולפעמים זה קורה רק בסוף, וזה גם בסדר. אחרי 8, 10 מפגשים, פתאום משהו נפתח, והשבוע זה קרה לי, גבר במעגל גברים, פעם ראשונה ממש דיבר את הלב שלו. הסתכלנו עליו כולם, אומרים לו, וואו, הגעת. איזה ו... יופי. וזה ממש מרגש. והנושא של מיניות הוא באמת נושא מאוד מורכב ורגיש, וזה שדה רגיש. יושבים שם טראומות, ויושבים שם פחדים, ויושבים שם, כמו שאמרנו, בורות וחוסר ידע. ואיזה כיף שיש היום גם אנשים כמוני וכמוך ועוד רבים וטובים, קולגות, גם נשים שמעבירים את הידע מהניסיון שלהם וגם מהפצעים שלהם. ובא לי שתדבר קצת על המקום הזה של המנחה הפצוע או המטפל הפצוע, תגיד משהו על זה. כן, המנחה הפצוע. קודם כל, כדאי שהמנחה, כן, הוא פצוע, הוא קצת פצוע לשעבר, כן? כן, לי ברור. להדגיש את זה, כי אני חושב שאם המנחה הוא פצוע מדי, ואתה יודע, זה נוגע רגע בנקודה כאן שגם מורים או מטפלים שפגשנו בדרך והם לא התאימו לי, כאילו, אז השאלה הזאת אפילו מכווצת לחשוב אה, כן, אם יש מנחה שהוא פצוע, אז אולי רגע שימשיך את ההחלמה שלו, אבל אני מבין למה התכוונת. מנחה שעשה דרך עם עצמו, בדיוק. שהחלים, שהבין על הגוף שלו ועל החיים שלו, שאפשר לחיות חיים שלא אחרים, קרא את זה בספר או באיזה קורס, שפשוט בדיוק, עבר דרך בחיים שלו, והיום יודע ממש. לקחת אחרים את הדרך הזאת או דרך דומה. זה האמונה שלי, מה שאמרת עכשיו. אני לא מלמד אף אחד מה שלא עבר דרך הגוף שלי. ולא קראתי בספר ולא ראיתי ביוטיוב, ולצערי אנחנו פוגשים הרבה כאלה היום, אבל כן, אני חושב שהמקום הזה של לשבת מול חבורת גברים אחרי שאתה עשית דרך כזאת ארוכה, סליחה, ואתה באמת מביא את זה מבפנים, אני שומע פידבקים מאנשים שממש מרגישים זה מביא אותנטיות,
זה מביא אותנטיות, זה מביא trust. אנשים מסכימים ללכת איתי בדרך, כי הם יודעים שהיא עבדה עליי. כמובן שיש גם אחוז מסוים של גברים שאולי זה לא יעבוד עליהם, אבל המרחב מאפשר לכם להתנסות בכלים שהם בטוחים לכם, ווואלה, מיניות, כמו שאתה יודע, זה שדה מאוד מאוד רגיש. אז כשהתלמיד לגעת מוכן, בו. המורה מגיע, ובעצם, מה לדעתך היום האתגר הכי גדול של גברים בכלל, ובמיניות גם בפרט? וואי, זו שאלה מעולה, כי אני חושב שאנחנו הגברים, רובנו, ואלה שגם שאני פוגש, נמצאים המון במקום של של חובת הוכחה, של ריצוי, של הגבר שאני, זה שמזיין, שעובד טוב, שזה לוקח לו הרבה זמן, אם אפשר שיהיה לו גם גדול, וכזה, כזה, נכון? ככה לימדו אותנו. וואי, בא לי להגיד להם, קחו רגע נשימה, תוציאו הנחה מהפה כזאת, Mm. ובואו נרגיע, כי אני מכיר את זה ממני, כן? זה כל כך הרבה סטרס יש על זה. זה כל כך לא גבריות בריאה, אוקיי? זה דבר ראשון. ודבר שני שהוא, מה שאמרתי קודם, סליחה, זה שהכוח המיני הזה מנהל אותנו. ואז אנחנו מתעסקים הרבה במיניות, אבל לא ממקום בריא. ואז מה קורה? זה או too much sex, אבל לא קשוב, או too much פורנו, אוננות, שפיכה, כן? כל הדברים האלה. וכל הדברים האלה שאמרתי עכשיו שווים ריקון. זה פשוט מרוקן אותנו. עכשיו, רוב הגברים שאני מדבר איתם, הם לא מבינים למה. מה העניין, כאילו, שלפני שינה אני שופך ונרדם כל לילה בגיל 40? וואו, כאילו, אבל הוא לא יודע משהו אחר. זה גם התמכרות הרבה פעמים, נכון. או הרגל, במקרה הטוב, הרגל, אבל גם אי ידיעה, אברי, זה גם אי כן, ידיעה של הדברים האלה, כי מי סיפר לנו? גם לי אף אחד לא סיפר. בטנטרה שהתחלנו ללמוד, אז אמרו לי, יאללה, אתגר 21 יום לא שופכים. תגידו, אתם נורמלים? זה יצא לי מהאוזניים ומכל החורים. אין כזה דבר. לא הבנתי. לא הבנתי את הלמה. לא היה שם למה מספיק חזק, אבל once זה קורה, אתה רואה איך זה משנה חיים. אז כן, אני חושב שזה זה אני מחייך הדבר כי לפני העיקרי. שבוע סיימתי עם המעגל שלי את האתגר 21 יום הזה, ובאמת כולם כעסו עליי, ואמרתי להם, טוב, בואו נתחיל עם שבוע, דברו איתי עוד שבוע, ואחרי שבוע אנשים חזרו, חלקם זורחים, חלקם מתוסכלים, אחרי שבועיים כבר הבינו במה מדובר, באמת, כן. וזה לא כן. שאנחנו נגד שפיכה, חלילה, לא? אבל עצם המקום הזה שלא להיות באוטומט מהמקום הזה ולא להיות נשלט על נכון. ידי הצורך הזה לפרק, זה פותח פרספקטיבה חדשה למיניות, כן. והנושא של להאט. בא לי שתדבר רגע מה אתה חושב שגברים היום צריכים, ב, מה הם צריכים לעשות, מה הם צריכים במיניות שלהם. אני חושב שדבר ראשון זה להסכים שהם רוצים לגדול שם, שהם רוצים להתפתח, שהם רוצים ללמוד משהו חדש, שרוב הגברים, אתה יודע, שנינו מדברים, המון גברים, משהו בעולם המיני הוא מאוד צר. למדנו משהו, אנחנו יודעים משהו, אז הדבר הראשון זה להסכים, בואו ניפתח לעולם הזה. אני חושב שאם גברים יבינו שהמיניות שלהם, מה שקורה לנו כאילו שם למטה, זה כוח חיים, זה כוח אנרגיה. זה ממש. משפיע על כל דבר ביומיום שלך, על האבהות שלך, על היחסים שלך, על הקריירה שלך, על המאהב שאתה, על המצב רוח שלך, על השינה שלך. כל דבר מושפע ממה שמתחיל למטה. עכשיו, אם אני לא מנהל את זה נכון, וגם אני אגב הפוך. לא אוהב את המילה לא מנהל ולא שולט במיניות. זה שני מילים שאני לא אוהב להגיד אותם, אבל אין מילה טובה בעברית, ואני חושב שהמילה הטובה זה להיות המאסטר של המיניות שלך. מאסטר מל... יש בו איזה משהו כזה שלם יותר, נכון יותר. אז אני חושב שגברים צריכים לקום ולהגיד, בא לי יותר. בא לי יותר מהחיים, בא לי יותר מהמיניות שלי, בא לי יותר אהבה, בא בא לי לי משהו אחר, בא לי ללמוד, בא לי לגדול, להיות לגמרי. גבר יותר מלא, כן, כזה. אני מדבר חבל על זה שאתה, ואני מתרגש בעצמי כן, לגמרי, תודה לאל, אני גם, לפעמים אני אומר, איזה מזל זה שהגעתי לאישה הזאת שפגשתי, שנתנה לי ספר על טנטרה, ומשם הסתקרנתי עוד, תמיד הייתי מיני, אבל אם לא הייתי ממש מעמיק ולומד, הייתי נשאר עם הסקרנות ועם התסכול בסופו של דבר,
אז כן. תודה לאל שהלכתי דרך והעמקתי בזה, וזה ממש זכות. אתה יודע, כשאתה אומר מאסטר, אני תמיד נזכר בסצנה של סיינפלד, מאסטר אוף מי דומיין, כאילו שהם אמרו, מי, מי יאונן ראשון, אתה זוכר את הסצנה הזאת מסיינפלד, אתה מכיר את זה? יש בסיינפלד סצנה כזאת, אז אני רוצה לדבר איתך קצת באמת על השפיכה. יש שם בקצרה סצנה כזאת שהם מתערבים מי ישפוך ראשון, יאונן ראשון, ו... אה, ולמה בעצם לא לשפוך? אני שואל אותך כזה כשאלה איך אתה תופס את הנושא הזה של שפיכה. קודם כל, אני לא אומר לא לשפוך. אוקיי? חד משמעית, אני חושב שהתנזרות זה איום ונורא. כן, נזירים זה איום ונורא. אני חושב שאנחנו צריכים לשפוך, אבל במינון שהוא נכון לנו. וגם, אני לא הולך לספר של מן תקצ'יה ואומר, הנה, יש פה טבלה, מגיל 30 ככה וככה, מגיל 40 ככה וככה, לא. Master your sexuality. צא לאתגר הזה שאברי לוקח אותך, ותראה, אני יכול להגיד לך שאני היום האופטימום שלי הוא בין 10 ל-15 יום, אוקיי? שאני יודע שפחות מזה עלול להחליש אותי, יותר מזה עלול לג'נן אותי. אז למה לא לשפוך? זה נורא נורא ברור, כי זה אנרגיה מאוד מאוד חזקה לחיים. עכשיו, אברי, משהו נורא נורא חשוב שגברים לא מבינים, שהאתגר הגדול הוא לא לשפוך, אוקיי? כי אנשים אומרים, אני עכשיו יכול 21 יום לא לשפוך, אז מה הם עושים? הם שמים את זה בצד. אני כן, שם הם את המיניות חונקים את בצד. המיניות. וזה לא זה, חבר'ה, האתגר שאני אומר לכם זה, כל היום תתעסקו במיניות. תתענגו, תעשו אהבה, תענגו את הפרטנר או הפרטנרית שלכם, תהיו לגמרי. במיניות, אבל תיקחו, תפזרו אותה בגוף, תתמירו אותה, שזה מושגים שאולי קצת קשה להבין, אבל once אתה נהיה גבר שהמאגרים שלו מלאים, זה קורה מעצמו. אז האתגר הוא לא רק לא לשפוך. בשפיכה יש טונות של אנרגיה. אם נדבר עליה ביוכימית, ברור, כאילו הדבר הזה, זה כל פעם זה 500 מיליון זירונים. וכל פעם אחרי ששפכנו, הגוף הולך ומייצר אותה מחדש. זה depletion קוראים לזה, זה הגוף פשוט אתה מתרוקן יודע, אפילו במקורות יש ממש המלצה, תלמיד חכם כמה הוא צריך לשפוך, וסוחר כמה הוא צריך לשפוך, ממש גם מדהים. בשולחן ערוך התייחסו לזה, כן. זה ונאדר קטע. בוטו, שרופא שאני מאוד מעריך, מדבר על הזמן הזה, הוא אומר בעצם, כן, הוא גם אומר משהו דומה למנטק צ'יה, שזה הגיל לחלק לחמש, פחות או יותר, זה הזמן שזה, אבל באמת כל אחד זה סובייקטיבי, וכל לגמרי. אחד, וזה יכול להיות שבוע לפעמים, שאתה יכול לשפוך 3 פעמים, וזה יכול להיות באמת 20 יום שאתה בעצם תעשה איזושהי עבודה עם עצמך, ואם אנחנו כבר מדברים על השלב הבא, זה השלב של המולטי אורגזמה. בעצם מולטי אורגזמה תמיד היה משוייך לנשים, אני רואה Mm. אותך כזה מתרגש, איזה כיף זה באמת, חשוב שגברים ידעו שמולטי אורגזמה זה לא רק של נשים, זה גם וגם, גם של גברים וגם של נשים, נכון שנשים יש להם גוף מיני הרבה יותר מחובר הרבה פעמים באופן טבעי, ואנחנו צריכים לעשות איזושהי דרך, אבל אני כן אשמח לשמוע מה אתה אומר על המולטי אורגזמיות של גברים. אני אומר שזה מתנה לחיים, שבעצם מה שזה הופך אותנו בטופ, זה להיות מאהב, מאהב טוב יותר. כן? אם אני סליחה, אם אני לא נכנס למיטה ועושה מעשה אהבה, כן, או סליחה, עושה סקס, שבו אני מרצה ומענג את הצד השני, וצריך לשמוע אותו גונע או כזה, ועסוק ואז במשימה מסוימת. משימתי וחובת הוכחה, ואז גם כשאני חודר, אז זה נגמר תוך כמה דקות בשפיכה. זה סתם, היום אני יכול להגיד שזה סתם וזה ריק, unless כאילו עד שאתה לא לומד באמת את הדבר הזה. כשאתה לומד לשלוט באורגזמה שלך, אז זה כמו, מתארים את זה הרי כלרכב על גלים. אני מגיע לפיק, אני לומד את הטכניקה, אני עוצר, אני מתמיר את האנרגיה, אני חווה את האורגזמה. זה מה שגברים לא מבינים, אורגזמה ושפיכה זה שני תהליכים נפרדים. אז האורגזמה זה הדבר שאנחנו מתים עליו, הוא קורה בראש. אני בעונג. ואז עצרתי, לא בזבזתי את השפיכה, נפתח לי עוד חלון שאני יכול לעשות אהבה. אני יכול לעשות אהבה כל השישי שבת עם הפרטנר לגמרי. שלי ולא לשפוך. ובמוצאי שבת נשאל אחד את השני, בא לך? ולפעמים לא, כי אין צורך, כי אתה כל כך מלא בעונג ממש. יש סיפוק, ובתשוקה ממש בגוף, סיפוק. אז אני, אין צורך.
אבל הבחירה בידיים שלי, אני יכול להחליט. ממש. אז זה בעצם מה שאתה עושה עם גברים היום, אתה מלווה אותם גם לגבריות בריאה, אבל בעיקר בנושא של מיניות לעבר מולטי אורגזמיות, אתה מלמד את זה? כן, תראה, אבל חשוב לי להגיד, כן, המולטי-אורגזמיות זה כלי בתוך ארגז הכלים. זה לא הדבר היחיד. הדבר המרכזי הוא ללמוד להיות מחובר לגוף שלך, לדעת שיש לו הרבה מקומות של עונג, לדעת לנשום. אני מתחיל, המסע שלי, מסע גברים חיים תשוקה, מתחיל מחיבור לנשימה, לנוכחות, למדיטציה, אוקיי? הוא מביא את כל העולמות הפיזיולוגיה, אני מביא את הדוקטור שאני לשם, אנחנו מתחילים מבדיקות דם. גברים, אתה יודע, הגיע אליי גבר בן 52 במסע הקודם, שהוא עייף והוא לא מרגיש, והמיניות לא משהו, עושה בדיקות דם הכי בסיסיות, טסטוסטרון. טסטוסטרון שלו 7. 7 זה כמעט מחוץ לסקאלה, זה כלום, אוקיי? אז אנחנו מתחילים עם בדיקות דם, אנחנו מסתכלים על שינה, על תזונה, על הסטרס שלך, וואו, מה שהסטרס עושה לנו לזקפה למשל. אנחנו מדברים הרבה על תפקוד מיני, על שפיכה מהירה, על שיפור הזקפה, ולומדים, כן, עושים מולטי אורגזמיות, יוצאים לאתגר 21 יום. אבל אם תסתכל על ה-all together, אנחנו רוצים באמת, once עכשיו אני גבר עם טורבינות כאלה מטורפות, מה אני עושה עם זה בחיים? מהי מטרת חיי? למה אני פה? ואנחנו שואלים את השאלות האלה, אנחנו מתחברים לייעוד והגשמה. זה מה אני ממש שאנחנו שמח רוצים. שאתה אומר את זה, כי כשאני מסביר באמת במעגל לגברים מה אנחנו הולכים לעשות בתהליך שלי, אז הרבה פעמים זה כמו אקולייזר כזה, אם אתה מכיר באקולייזר שאתה מרים אחד, לא נכון. משנה מאיפה תרים אותו, מפה, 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 הוא מרים מדהים. אחריו את כולם. אז הרבה מדהים. פעמים אנחנו מתמקדים בנושא של מיניות וגבריות, אבל זה מרים את האנרגיה, את השינה שלנו, את הבריאות שלנו, את התקשורת שלנו, את הקריירה שלנו. ממש. זה מה שזה עושה, והמיניות לדעתי היא באמת קטן מדהים וחשוב שיכול באמת להרים, מעבר לזה שהוא מביא גם עונג ושמחה וחיבור, ו, ממש. ואפילו חיבור לאלוהים. אני קורא לזה ממש חיבור לאלוהים, כן. לעשות אהבה בשלישייה, עם בת או בן הזוג, ואלוהים שם. זה, ממש. זה זה ממש, ה-next level, זה אברי. הנקסט זה... לבל. זה אולי לגברים שעוד לא בדרך קשה להבין, אבל היום העולמות שאני חוקר עם הגוף שלי והמיניות שלי, זה מה קורה כשאנחנו מתמירים את האנרגיה ומביאים אותה באמת לרבדים עליונים. כן, זה יכול להישמע רוחני, רוחני, whatever, זה לא משנה. זה מחבר למי שמכיר את העולמות של ג'ו דיספנזה, שלא מדבר על סקשואליטי, כן, כי הוא אמריקאי, כן, אבל, הוא אבל מתעסק אני בזה. מחבר את ג'ו דיספנזה לסקשואליטי, ואני יכול ממש to manifest my life, ולהביא אותם לרמות רוחניות מאוד גבוהות, ולחוות אותם פה, בבלוטת האצטרובל, וזה מרתק. יש לי כל כך הרבה שאלות אליך ואין לנו עוד הרבה זמן, אז אני אנסה כזה ממש ל- להזדרז. מה היית ממליץ לגבר בן 30, 40 ככה, שכבר התחתן, יש לו ילדים, או, ש, או שהוא כבר ככה בשיא הקריירה, והוא מרגיש כזה שאין לו, הוא מחפש את עצמו. מה היית מרגיש לפני שהוא יישחק עוד עשור? אני חושב שהדבר הראשון זה, ואני רואה את זה הרבה, בעיקר בין ה-30 ל-40, למצוא לעצמו מקום, להחליט שמגיע לו גם, יש משפחה, יש אישה, יש ילדים, whatever יש לך בחיים, תמצא לעצמך גם מקום, תמצא לך מרחב התפתחות, תלמד, תתחיל ללמוד על מיניות, תחפש מעגלי גברים, תחפש מקומות שאתה יכול להרחיב את המיניות שלך, ותחליט שזה מה שאתה עושה. עכשיו, יש מגוון גדול, צריך למצוא את המורה הנכון, צריך למצוא את הקורסים הנכונים, אבל תחליט שאתה לא יושב בבית ורואה יוטיובים. אתה הולך ועושה שינוי בחיים שלך, כי אתה יודע ברמת שזה יכול... החוויה, ברמת הלוואי החיבור שהייתי עושה את זה לגוף, בגיל 30. הלוואי. כן. הלוואי. ואם אנחנו מדברים כבר על מרחב של התפתחות לגברים, בוא נדבר גם על שיבה, על דרך גבר, שעכשיו וואו, לאחרונה אתה יותר מעורב, ואיזה כיף. ומה ממש. הקשר שלך לארגון הזה? אני מנהל את השיווק של השיבה אביב, שזה ממש ממש מרגש אותי. אז כן, שיבה, למי שלא מכיר, לקח לי זמן, גם אני ושיבה זה רומן, זה מהיותי סטרייט בארון לפני 20 שנה למי שאני היום, אז לקח לי תהליך עם שיבה, והנה היום אני מרשה לעצמי
all the way to the front. כן, אני זוכר שלפני כמה שנים גם דיברנו על זה, ומתי תבוא, ומתי תבוא, ואני שמח שאתה בא ואתה תורם. ואני רק אגיד ששיבה, דרך גבר, זה מרחב להתפתחות גברית, שם אנחנו קודם כל נפגשים, מתחברים, מפיגים את המקום הזה של הפצע שלנו, של השייכות. אנחנו ביחד עם עיניים כן, טובות, רואים אחד את השני, וגם לומדים על מיניות, על מדיטציה, על הורות, על פרנסה, מוזיקה טובה תמיד יש, ומרחב תומך ובריא, ומוזמנים להגיע. ממש. לנשים יש המון המון סדנאות להתפתח. גם לגברים לאחרונה יש, ושיבה נכון. ודרך גבר אנחנו מובילים. רוני, ממש כיף לי, יש לי כל כך הרבה עוד שאלות. אני אשאל אותך עוד שאלה אחרונה, איפה אתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים? עזבת לפני שנתיים קריירה מבטיחה, היום אתה מתעסק בנושא של התפתחות של גברים ובנושא של מיניות. איפה אתה רואה את עצמך עוד 10 שנים? וואי, אברי, לא שאלתי את השאלה הזאת. אתה יודע, עוד 3 חודשים אני אהיה בן 60, אז אני מתעסק עם אז, השאלות אז, האלה. אז 5 שנים. אני רוצה לעשות את מה שאני עושה היום בהרבה יותר גדול, בהרבה יותר רחב, בהרבה יותר עוצמות. זה מה שאני רוצה. אבל who knows? תשמע, קפצתי קפיצות לגמרי. גדולות בחיים, אני פשוט אוהב לקפוץ. כמו אבל שאומרים, אלוהים צוחק כשבני אדם עושים תוכניות. אז זה, ממש, רוני כהן, דוקטור רוני כהן, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ממש זו הייתה טעימה ממש קצרה, גם נכון, להכיר אותך וגם את העשייה שלך ואת העשייה שלנו בעולם. אז גברים מוזמנים למצוא את המורה שלכם, את הטיפול המדויק לכם, את המעגל גברים הקרוב לביתכם, ולבוא להתפתח. זה כבר לא פינוק, זה כבר לא פריבילגיה, אנחנו חייבים את זה. ותודה תודה רבה רבה. ליעל שמארגנת את כל המיזם הזה של הסטורי 555 הזה. אנחנו עושים את זה רק עם גברים, אז תודה רבה גם לך, ושיהיה תודה לכם רבה. סופש נעים ובריאות, בשורות טובות יס. תודה, אברי, איזה כיף. אנחנו צריכים שעתיים, אתה ואני. לגמרי.